כל מה שיש לי זה 1-2. ננוח לו, יכול להיות שידיים שלו אפילו גבוהות, יכול להיות שידיים שלו אפילו לבייס שלי, הוא החליט לקום. אוקיי, זה עדיין גם. יש לי 4 דקות אחיזה, אני עדיין טוב. גם אם הוא קם טוב והצליח ליישר את הגב, עדיין יש לי 4 דקות אחיזה. זה כבר פחות טוב לי, עוד שנייה בחוץ, אני לא רוצה להפעיל כוח כדי לשמור על הגב שלי. אז מפה, כל הדברים שאני יכול, עוד פעם זה רחוק. זה אופציה טובה, אבל אני יכול שלא לקחת רגל אחת כבר אחורה, יהיה לי הרבה יותר קשה. אני משתמש באחיזה אחת, לא אכפת לי מהיד השנייה, אני אנסה להחזיק איתה משהו, אבל לא ממש אכפת לי, אני כאילו מסתובב עם הפלטה. עכשיו אני לא מצפה להצליח, אני מצפה לשמור אותו אצלי. עכשיו הוא תקוע, אין לו לאן ללכת. יהיה לו הרבה יותר קשה להמשיך לקום. הוא כבר לא צריך לתלוש יד נגד ים, צריך לא לתלוש יד נגד כל הגוף שלי, ואני מנסה לקחת אותו לשם. הוא כמעט תמיד יספיק להתגלגל, אבל אני כמעט תמיד יספיק לסיים למעלה. בוא נעשה אחד מהר. הוא קם והוא קם טוב! הוא מצ... חצי סיבור, כל השם, כל השם שלי. לא, לא, בצד הדין. הוא קם והוא קם טוב, הוא קם מהר וזקוף. איך שהוא קם מהר וזקוף, נכנסתי את הרגע שלי פנימה. שימו לה, אני שומע את הצד השני. גם אם הוא יוציא עכשיו את היד הזאת, לא ממש אכפת לי, אני אמשיך ליישר. הצליח להתגלגל, אני צריך לקום. פייר דין, תן לי סביב. והכל מתחיל איזה שהוא ג'ויסטיק טוב על היד שלו. אם הוא יצליח לקום ולהתפוצץ בלי שאני אחזיק יד, המצב שלו הרבה יותר טוב. אחת, שתיים.